שום תקופה של שקט שאחרי הסערה. ויש ברכה בתקופות כאלה. כי גם כשאין רעיונות גדולים ופריצות דרך גדולות, אני חושב שהשגרה של הציור היא המפתח. זאת אומרת שציור זה אורח, זה אורח, אורח חיים. ואם יש מחויבות לצייר, זה ללכת לסטודיו. אתה בא לסטודיו ואין לך רעיונות, אבל אתה נוטל ממה שבא ליד, ומה שבא ליד לרוב זה דברים שכבר ניסחת אותם, ומונחים שם בסטודיו. ובשגרה הזו אתה לוקח שוב דברים, בשבילי דברים מוכרים, איזה קו, איזה צורה של אור. בציורים האלה גם הצירה שהופיעה בציורים הגדולים, וזמזמה ואימה, להחריב את הארקדיה, או שהיא החריבה את הארקדיה של אחרים, ועכשיו היא מאיימת להחריב את הארקדיה שלנו. ובציורים האלה עשיתי עליהם עוד סיבוב, ולכן גם היה חשוב לי להביא שניים, כי השניים מחזיקים את את התהליך, מחזיקים את השגרה. אתה עושה אחד, מסדר ככה וככה את המרכיבים, ולמחובת אין רעיונות חדשים, אז אתה מסדר אותם ככה וככה. ומן הון להון יש עוד ציור ועוד ציור. ארי, תגיד מילה על המפגש שלך עם הסטודנטיות שפועלות באורנים דווקא, על מה שאת, איפה אתם, מה קורה לכם בהתארגנות הזאת? אני שואל את זה בגלל זו שגרה אחרת, פתאום הכנסת איזשהו אלמנט שטורף אולי את הסדר יום, את צורת העבודה. לא אני הכנסתי. לא, תסביר את זה, לא ברמה מה שאני ואתה יודעים. ב-1992 הזמנת אותי לעשות תערוכה באורנים, כאשר התלמידים או התלמידות הן האוצרות של התערוכה. ואז הרעיון של הציור כפעולת ריגול היה חדש בשבילי, היה טרי. אמרתי לסטודנטיות דאז, ב-92, אתם מזמינים אותי לעשות תערוכה באורנים, אני לא הייתי באורנים, לכו לשם ותהיו המרגלות שלי. תרגלו את הארץ ובואו חזרה אליי לסטודיו, אז הוא היה בירושלים, במרחק ממחוז החפץ מאורנים, ותביאו לי את המקום הזה, תביאו לי את הארץ. ואז הם הביאו לי כמה ענפים ואצטרובלים, אבל גם הביאו לי ארגז מלא חרובים. ואז עשיתי מהחרובים, מהסילואטות של החרובים, עשיתי מין סדרת עבודות, שנראו מאוד כמו א' ב'. קראתי לזה כתב חרובים, וזו הייתה התערוכה באורנים דאז. עכשיו באת אליי ב-2012, הרבה שנים אחרי, 20 שנה, ואמרת לי, אני רוצה שתשחזר את התערוכה מ-92. ואמרתי לך, אני לא רוצה, אל תתווכח איתי. לא הייתה התערוכה הספציפית הזאת, דיברנו על שחזור בכלל של משהו. כן, אז אני אמרתי לך שאני לא רוצה לשחזר את התערוכה שהייתה, אבל אני מוכן לשחזר את התהליך. ואז ביקשתי מהקבוצה החדשה של התלמידות, שהיו בגן אז ב-92, שילכו אל המקומות שלהם ויביאו לי ממצאים. ועכשיו הם הביאו לי, והסטודיו שלי מלא בכל מיני חתיכות עץ מנגריה, שאחד התלמידים הביא לי כמה שקיות של שאריות של נגר, וסטודנטית אחרת הביאה לי כל מיני חצבים ותרמילים ו חפצים מהטבע,
והשלישית הביאה לי מהרחוב בחיפה שהיא גרה בו, ממצאים מהרחוב שהיא אספה כמו בלש משטרה, כמו המעבדה לזיהוי פלילי בתוך שקיות ניילון. והרביעית הביאה לי מרמת הגולן, איפה שהיא גרה, הביאה לי שלט של זהירות מוקשים ופיתה דרוזית וטייל וצמר של כבשים. היא דרוזית. היא דרוזית, כן, ממג'דל שמס. ועכשיו אני צריך לענות לאתגר. אני צריך לעשות משהו עם הממצאים האלה, או כמו בסיפור המרגלים התנכי, להתבונן בממצאים האלה ולפענח משהו על הארץ, לראות הטובה היא הוראה. ואני כרגע בעניין הזה. אז מבחינת השאלה של השגרה, זו הפרה מוחלטת של השגרה. ופה אני אולי אאלץ להמציא איזה מהלך חדש. אבל זה פתוח, אני עוד עובד על זה. יהיו לנו עוד הרבה שנים יורצייטים כאלה. יהיו לנו כוחות. אז זכאי, אבל הם מחכים לך כאילו, אתה איתם באוטו או לחוד? לא, הבן שלי מחכים. יפה.